ראש חודש, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. ימי גאולה לפנינו בעזרת השם, תגידו אמן. כתוב שחודש ניסן, יש דברים עצומים ונפלאים ונוראים, יש בכל הספרים הקדושים על העוצמה ועל המעלה של ראש חודש. דבר שהוא אי אפשר להסביר בכלל בהיגיון, איזה יום גורלי זה ראש חודש ניסן. אני אקריא לכם מה כתוב בספרים הקדושים. שמעו מה כותב רבותיי, בעל יסוד בשורש העבודה. בעל יסוד בשורש העבודה כותב שכל הימים הראשונים של ימי חודש ניסן, אז כל יום, 12 ימים הראשונים של חודש ניסן, כל יום, זה כנגד 12 ימי חודשי שנה. וככל שהאדם יתעלה ויתאמץ בעבודת השם ב-12 ימים האלה, ככה יזכה שיגזר עליו גזרות טובות בטוב הנראה והנגלה בעזרת השם לכולם, כל עם ישראל, תגידו אמן, בכל שעות ימות השנה. אז אומר הרב, תראו מה הוא כותב, הוא מכיר לכם, אומר בני שכר, מחילה, יסוד ושורש העבודה כותב דבר נפלא, נקריא אותו בהמשך. בני שכר כותב ככה, אומר וזכה הראות, כלומר אדם שיש לו עיניים לראות, יכולים להתבונן בכל יום איזה מאורעות יהיו בחודש אשר הוא נגד אותו היום. ברוך הבא. אומר הרב, אדם זכה הראות, מי שיש לו עיניים רוחניות יכול לראות כל יום איזה יום, איזה חודש יעבור עליו, יהיה חודש יעבור עליו כולנו רק טוב בעזרת השם, בטוב הנראה והנגלה. אבל כל יום אומר זכה הראות אפשר לראות, א' זה ראש חודש, זה כנגד חודש ניסן, בעזרת השם יבוא עלינו, יבוא משיח ברחמים. ובדר ראש חודש זה כנגד חודש יער, ג' ראש חודש, ככה הוא אומר, 12 ימים הראשונים של ניסן זה כנגד 12 חודשי שנה. אומר הרב, כי החודש הזה נקרא האביב, והוא אב י"ב, הוא האבא של י"ב הימים הראשונים של חודש ניסן. וצריך לדעת איפה כתוב רבותיי שהתגלה, שהקדוש ברוך הוא קובע, אם יבוא משיח תתקלנו בראש חודש ניסן. שמעו מה כותב, שמעו מה כותב הרב רבי נחמן עליו השלום, כותב ככה, הוא אומר, ויהי ביום השמיני קרא משה לאהרון ולבניו בתורה עין. אומר כי כשהצדיק צריך לקרות את ראשי העם, הוא קורא אותם בזה שהוא מקים את המשכן. אז הוא כותב בהמשך, וזה שאמרו רבותינו שניסן ראש השנה למלכים, ידוע שהתורה נדרשת לארבעה, נכון? לארבעה סוגים, נכון? פשט רמז, דרש ופרדס. עכשיו הפשט של הגמרא הזה במסכת ראש השנה בדף ב' עמוד א', אומרת גמרא ראש השנה ניסן ראש השנה למלכים. עכשיו בגמרא, מי שלומד את הפשט, ידוע מי שלומד את הגמרא, אומרת גמרא למה הלכתה? לשתרי הדיודות, כמו שהגמרא מביאה שם, הרי שמסביר שכל שנה היה מלך, כל מי שהיה מלך, היה תמונה של המלך, היה על השטר, וזה היה מעיד על התוקף של אותו זמן שהוא היה מלך. אז הגמרא אומרת שראש השנה למלכים זה ראש חודש ניסן, הכוונה שאם אדם יבוא עם השטר שלפני ראש חודש ניסן, שיש עליו תמונה של המלך הישן, יבוא אחרי ראש חודש ניסן, לא יכול לשלם בזה בשנה שלה, בשנה החדשה כבר, שזה כבר ראש חודש אחר. כן, ככה גמרא, פשט שם יש שם סוגיה שלמה על כל העניין של שטרי הדיוטות במסכת ראש השנה בדף ב' עמוד א', זה רבותי הפשט. עכשיו תקשיבו סוד. קבלה, איך לא נגמרה על פי הקבלה. אומר הרב, כי שניסן ראש השנה למלכים, כי אז היה הקמת המשכן, נכון? והיא ביום השמיני, קרא משה לאהרון ולבן עבור זקני ישראל, נכון? מה קראנו הפרש השבוע? אומר רשי, ביום השמיני, שמיני למילואים, שבאותו יום היה ראש חודש, באותו יום הוקם המשכן. אז הוא אומר שמשם נמשך הכבוד של מלכים, של כל הממונים והראשים. אומר הרב, משכן זה סמל לכבוד, כל מי שיש לו מלכות בעולם הזה, אם זה ראשי ערים, ראשי ממשלות, רבנים, אדמו"רים, מנהיגי ציבור, מנהיגי העדה, ואומרת גמרא במסכת בבא בתרא בדף צדיק א', אפילו דייר ביתה, כמה עולה מן שם היה. אפילו מי שיהיה אחראי על להביא את המים לבניין, מה שנקרא היום ועד בית, זה גם קדוש ברוך הוא קובע. קדוש ברוך הוא קובע את כל הרשויות, וכל זה מתי נקבע, שימו לב רבותיי, זה חידוש, ראש חודש ניסן. ראש חודש, אז אומר רבי נחמן עליו השלום, הוא אומר, ועל כן היה הקמת המשכן בראש חודש ניסן דווקא. כי זה מבחינת ראש חודש, שעל ידי זה נתחדשים כל הראשים. ראש חודש ניסן קובעים מי יהיה מלך פה, מי יהיה ראש העיר פה, מי יהיה הרב פה, מי יהיה האדמו"ר פה,
מי יהיה ועד בית פה? הכל נקבע, כל תפקיד, לכן מישהו רוצה תפקיד העבודה, אה? תפקיד טוב? מחפש להתקדם בעבודה, לבקש מה השם בראש חודש ניסן, זה הזמן, היום בלילה, מחר, ריבונו של עולם, תקדם אותי בעבודה. יקבל, ויבקש, אם זה טוב לי, תעשה, אם לא, שאני אהיה איפה שטוב לי. רבותיי, הדבר הכי גורלי לנו, מה שאנחנו זקוקים בימים הטרופים האלה, שעם ישראל עובר לצערנו הרב, זה שגם מלך המשיח נקבע גורלו, האם יקבל את התפקיד של מלך המשיח ביום ראש חודש ניסן. ולמה? כי המשיח אומר הרוקח, כל דור יש נשמת משיח, כל דור יש אדם שהוא ראוי למשיח. מי זה? אנחנו לא יודעים, לא יודעים. אומר לך אדם סופר, יש כאלה אנשים אומרים זה המשיח, זה המשיח, זה סתם מצער את עם ישראל, מבלבל את עם ישראל, קדוש ברוך הוא, זה המשיח. יבוא משיח, יתגלה, זה לא העסק שלנו. מה זה, גם אם נדע, טוב, מה זה משנה מי המשיח? העיקר יבוא, יגאל אותנו. הרב ציון הבא שבוע עליו השלום, שאלו אותו, אמרו לו, כבוד הרב, המשיח יהיה ספרדי או אשכנזי? אמר, מה זה משנה, ספרדי, אשכנזי, העיקר יבוא. מה זה משנה? ספרדי, אשכנזי, ברסטב, חב"ד, לא יודע מי, סאטמר, שיהיה ברס, לא משנה מה, שיבוא משיח. מה הוא? שיבוא משיח ברחמים. נשמה כוללת. לכן אנחנו צריכים להתמקד בעבודה, לא מי זה המשיח, אלא בעבודה איך מביאים את המשיח. זה העבודה שאנחנו צריכים. ואם מישהו יודע, אני לא יודע, חתן סופר כותב שהמשיח בעצמו לא ידע עד עת פקודה שהוא יתגלה אליו. אומר משה, החתן סופר מביא ראיה, בסימן צדיק א', מביא בראשות חתן סופר, דענו שם. משה לא ידע. זה הראיה שהוא מביא, כל הכבוד לך, זכית לכוון, זכית לכוון לחתן סופר. זכה לכוון. החתן סופר אומר, כתוב על משה רבנו שהוא לא ידע שהוא הגואל. משה רבנו עד גיל 80 רבותיי, שהקדוש ברוך הוא נגלה אליו, לא ידע, שהוא הגואל, הוא לא ידע. אני אשאל אתכם שאלה, אם הייתם הולכים למשה רבנו, שהוא היה בגיל 50-60, הרי המדרש אומר ש-40 שנה הוא היה מלך בקוש. ואז בסחרץ, כשהוא מהמדרש אומר, אנשים לא מבינים למה משה רבנו זכה. התשובה למה משה רבנו זכה, אומר המדרש, שמירת הברית, שמירת העיניים. למה? הצמידו לו אישה גויה. כל מלך שהיה בקוש, היו מצמידים לו אישה נוכרית, מטעם קוש. הצמידו לו אישה נוכרית שתהיה אשתו של המלך, 40 שנה לא נגע בה, אומר המדרש. 40 שנה לא הביל בה. ניסיון של יוסף הצדיק, לא כמה שניות שהיה ליוסף, 40 שנה. בשכר זה עלה לגדולה. אחרי, עכשיו, היית בא למשה רבנו שהיה מלך של קוש, היית אומר לו, אתה המשיח, מה הוא אומר לך? מי, מה אתה רוצה ממני? תלך מפה. הוא לא ידע שהוא המשיח. פתאום בגיל 80 נגלה אליו הקדוש ברוך הוא, ואז הוא רב איתו 7 ימים, לך תתגלה, לא, כן. אומר החתן סופר, וכן הוא בעת האחרון, שגם מי שמשיח לא ידע בעצמו שהוא משיח, עד את שהקדוש ברוך הוא יתגלה אליו ויגיד לו, לך תיגע את עם ישראל. ואנחנו מבקשים, תענו אמן, בואו נעשה ביחד תפילה, תחזרו אחרי, בואו של עולם, תזכה אותנו שהיום בראש חודש ניסן, שהיום בלילה, שנקבע, אם יבוא משיח, תקבע שיבוא משיח, יקבל את המלכות שלו ברחמים עוד היום, וכן ירצו לומר אמן. ביי, החודש הזה בנבואת אביב יישמע בעם ישראל את שופרו של המשיח חזק ימן למשנותנו לי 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 והוא ישלח משיח צדקנו ברחמים. איך? אני יודע, יכול להיות זמר. אז אומר הרב יסוד בשורש העבודה, אומר הרב ביום אחד בניסן יגיד וישמח האדם מאוד מאוד. כותב רבנו יסוד בשורש העבודה, שתדעו שרבנו יסוד בשורש העבודה, זכותו יגענו אמן, הוא כמה דקות לפני שהוא נפטר, שימו לב מה הוא אמר רבותיי, כמה דקות לפני שהוא נפטר, מה הדבר האחרון שאמר יסוד בשורש העבודה? אמר להם שהוא עבר את העולם הזה, ניצח את היצר, עבר אותו בככה. כתוב שהוא הפליג בעץ בצרידה, ככה אומר, כתוב בסופר עליו. כלומר, הוא אמר, זכה לעבור את העולם, בשלום, בלי ליפול בידיים של היצר. תבינו מי זה רבנו יסוד בשורש העבודה. אז הוא אומר, ביום אחד בניסן יגיד וישמח האדם מאוד מאוד, כי הגיעו ימים אשר חפץ השם לגאול אלינו. הוא אומר, זה ימים שהשם רוצה לגאול אותנו. לכן רבותיי, אדם לא יהיה פרייר. אדם רוצה חלק בגאולה, למה אתה לא מבקש גאולה? יעמוד בראש חודש ניסן, זה יום שהקראתי לכם מהספרים הקדושים. הקראתי לכם מהספרים הקדושים שכתוב שזה היום שהקדוש ברוך הוא קובע אם יבוא משיח. כותב בספר אור האמונה, אומר בראש חודש ניסן, זה היום שהקדוש ברוך הוא קובע מתי יבוא משיח. ולכן צריך לעמוד בתפילה ובתחנונים
לבקש ממנו שיבוא משיח, סגרנו ברחמים. לכן אני צריך כל הזמן לעמוד בתפילה, כן, לעמוד, כל אחד יעשה תפילה. היום בלילה, אה? תעשו לעצמך תזכורת. בערך שמחר, לבקש מבורא לריבונו של עולם. היום אתה קובע, אם יבוא משיח, אנא ממך, די, תאמר די לצרותינו, תראה כמה לעשות, אה? אמן, כן, לעשות סנגוריה על עם ישראל. לבקש מהם, ריבונו של עולם, תראה כמה יש תפילה של הרחבון לבדיות, של כף זכות שהרבנו יוסף חיים עליו בשלום. רבנו הבן ישחי אומר על עם ישראל, אומר ריבונו של עולם, תראה כמה יתומים ואלמנות יש בעם ישראל. וכל יום הם עושים מצוות. למה זה שיתום ואלמנה, כל יום עושים מצוות. וכמה עם ישראל הוא כותב שתרודים בפרנסה ובאים, איך כתוב, קבעת עדים לתורה. אז אומר אחד מרבותינו, אומר קבעת מלשון גזלה. קביעה זה מלשון גזלה, תגזול עדים לתורה, אדם לחוץ בתרדות פרנסה, ברוך הבא, בתרדות, כל מיני תרדות, תגזול מהזמן שלך בשביל הקדוש ברוך הוא, בשביל לבוא לשיעור תורה, בשביל לבוא ללמוד תורה, עוד שמירת העיניים, עוד שמירת הברית, עוד שמירת הלשון. אדם לא התייאש, לא התייאש. מה שהיה, היה הכל התחיל מההתחלה. אומר הרבי ברסלב עליו שלום ושלום, היה עושה 1,000 התחלות כל יום. נפל כאן מחדש, בדרגות שלו כמובן, כן, דרגות של צדיקים. אדם צריך כל פעם, אל תגיד, לא, נפלתי שלום על ישראל, נו, אז מה? היה מורנו ורבנו הרב ראובן שהרבן עליו השלום, שהיה הרב שלי ביקר ירושלים, היה גיסו של חכם בציון. אז הוא אמר שבן אדם, לך עכשיו לחייל, אה? חייל עכשיו נמצא בקרב, נמצא בקרב בעזה, אה? בא מחבל, לא עלו חד ושלום, חד ושלום, חד ושלום, הפיל אותו. אם הוא לא יקום, נפצע, אבל אם הוא לא יקום, הוא ימות. מה הוא עושה? הוא קם עד שירית כוחותיו. אומר האדם, נמצא במלחמה מהיצר רע בעולם הזה. אל תתייאש, נפלת, תקום. אם אתה לא תקום, הוא ישחט אותך יצרך. הוא השטן, הוא היצר רע, הוא מלאך המוות. היה אחד מהרשעים של הפקידים, של המפקדים של הנאצים, יאבד זכרם. לא מביאים מהם מוסר, אבל לפעמים כתוב חוכמה בגויים, תאמין. לפעמים הקדוש ברוך הוא שולח משפטים שאחד מרבותינו אמר את זה, לכן אני חוזר על דבריו. לפני שבאו להכריע את גרמניה, שהפילו אותם, ואז זכו שהם לא נכנסו לארץ ישראל, אז קלטו שהם הולכים לנצח אותם, את הגרמנים. אז אחד מהפקידים הבכירים של הנאצים, ימח שמו מאבד זכרם, איזה אדולף אחד, לא זוכר מי זה, עמד וכינס את כל החיילים שלו. הוא אמר להם ככה, מלחמות מוכרעות במחשבה שהצד השני כבר לא מאמין שהוא יכול לנצח. זה משפט רבותיי שאמור ללכת עם יהודי כל החיים שלו 120 שנה. פגע בעיניים. מלחמה מוכרעת במחשבה. אם אתה מתחיל להאמין שאתה לא יכול לשמור את העיניים, אתה עוד לשמור את העיניים 120 שנה. אישה לא הולכת בצניעות. מלחמה מוכרעת במחשבה. אם את חושבת שאת לא יכולה, נפלת. אדם צריך להאמין שהוא יכול והוא יתגבר והוא לא משנה מה הוא לא יעבור, הוא ימשיך להילחם. הקדוש ברוך הוא רוצה שאתה תרצה, בסוף הקדוש ברוך הוא יפתח לך. אומר אמר שהקדוש בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו חזק וברוך. הוא אומר, שמה אומר אבל הוא אמר שם. הוא אומר אמר שם, מה זה בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו? הוא אומר, אדם רוצה קדושה, בורים לו מלאך, שהוליך אותו להגיע לזה לפועל. איזה חידוש אומר רבנו. אדם רוצה שמירת העיניים, יתפלע על זה, ריבונו של עולם, אני רוצה לשמור את העיניים, רוצה קדושה, נברא לך עוד מלאך, עוד מלאך. פתאום אתה הולך ברחוב, לא רוצה לפגום בעיניים. עבר עיניים מראות שם, מדרך העיניים, אני רוצה לשמור את העיניים. סטייל פלר אומר. חזק וברוך. אז זה מה שאומר רבנו אמר, שכמו שאתה אומר, גם על הרחס ושלום. כשאדם רוצה רע, נברא מלאך רע שמוליך אותו, לכל תלוי ברצון. לכן אדם צריך להגיד, גם אם אדם שנופל, ריבונו של עולם, אני רוצה את הקדושה, אני רוצה את הדבר, אני רוצה לשמור שבת, אני רוצה להניח תפילין, אני רוצה לעשות טוב, אני רוצה ללמוד תורה. הכל תלוי ברצונות של האדם, רבותיי. לכן הכזה אומר, ההתבודדות הוא מעלה מהכל. אז כותב הרב בני יששכר, הוא אומר, אז מסופר פה שהחוזה מלובלין עליו השלום, היה כותב מה יקרה בכל החודשים. לפי ה-12 הימים הראשונים של חודש ניסן, היה יושב החוזה מלובלין וכותב לתלמידים שלו מה יקרה כל השנה. כמו שאמרתי לכם, שה-12 הימים הראשונים של חודש ניסן, היום הראשון, אפשר אומר הרב, זכי הרעות יודעים לפי זה מה יקרה בכל חודש ניסן. והיום השני, זכי הרעות יודעים לפי זה מה יקרה בכל חודש אייר. והיום השלישי, חודש חשוון, וככה כל החודשים. אז החוזה מלובלין היה יושב כותב כל מה שיקרה כל השנה. והחוזה מלובלין ביום פטירתו, בשנת פטירתו, כתב להם בחודש ניסן, עד חודש האב. ואז הבינו שהוא הולך לבית עולמו, והלך לבית עולמו. לכן תראו כמה ימים האלה גורליים. אחרי אדם משתדל לקום בנס, ראש חודש ניסן, שמח את הקדוש ברוך הוא, זריזים מגניעים למצוות, הכל לפי ההתחלה, לפי היום הראשון, תחיל לך שנה טובה. יעשה ברכת האילנות, ילך בזריזות.
אומר הרב עובדיה, כמה חשוב זריזים מגדילים למצוות. אז לכן זה רבותיי, זה המעלה. וכמו שאני רוצה, כמו שאמרתי, עכשיו כולם לחוצים. מישהו התקשר להם, מנהל בית ספר, התקשר להם בבוקר. אומר לי, הרב, תבוא להרגיע את הילדים, את הילדים בבית ספר, תעשה להם שיעור. אמרתי לו, מה קרה? אומר, שלחו, אתם לא תאמינו. אומר, רבותיי, שלחו ממשרד החינוך, אנשי הסברה. אנשי, תראו איזה טיפשים אלה, מטופשים. הריבונו של עולם, תגאל אותנו ממלכות הרשעה הזאת. תגאל אותנו, תגידו אמן. איזה טיפשים מטופשים. מטופשים שהצעקה שלי תלך עכשיו לכל המקומות. ששומעים את עם ישראל, שלחו להם אנשים שיסבירו להם איזה מלחמה הולך להיות בצפון. יושבים ילדים ומסבירים להם כמה הרוגים הולכים להיות חס ושלום, ואחרי הפסח כאילו חס ושלום לא יחזרו לתלמוד תורה, לבית ספר, ושהולך להיות מלא הפסקת חשמל, ככה. במקום ששלחו לילדים רבנים שלמדו להם אמונה וביטחון, ויגידו להם שהכל בידיים של בורא עולם, ואומר להם הקדוש ברוך הוא לאומות העולם מלחמות אני עשיתי, בעל מלחמות, נראה אומרים בתפילה, זורי הצדק, בעל מלחמה, הקדוש ברוך הוא בעל מלחמה, אומר לעתיד אבוא יגיד להם מלחמות אני עשיתי, מי יכול לגעת ביהודי? מי יכול לגעת ביהודי? במקום זה להפחיד אותם? שיתביישו להם, התביישו להם כל החברים של משרד החינוך, שהם עושים דברים כאלה. אז לכן אני אומר, איך אנחנו באמת, תראו, זה שהמצב הוא לא פשוט, הוא לא פשוט. הוא לא פשוט, אני רק מדבר על זה, שלא אומרים לילדים דברים כאלה. ומה אנחנו באמת יכולים לעשות רבות? אנחנו צריכים לדעת, להקיד לכם עכשיו דברים של אחידה. אחידה, הקדוש כותב, איך אפשר להכניע את השרים האלה של ישמעאל? הרי הכל זה, הכל, כן, כל הכוח והשליטה, זה מהשרים של ישמעאל. אז אומר רבנו אחידה הקדוש, הוא אומר, לא שכחתי את זה, לא הבאתי את זה לפה, אני אקריא לכם, הנה זה, ברוך השם, הנה, אתה רואה, יש לכם זכות. אומר רבנו, חשבתי שלא הבאתי את זה, אומר רבנו אחידה, אומר הרב ככה, והעין תלויה לפי מעשה ישראל במראית העין. אומר הרב, יש למעלה עיניים, העיניים של מעלה, עיני השם אלוקיך הבא, מראשית השנה עד אחרית שנה, נכון? העיניים, השגחת השם על עם ישראל. רבותיי, כל אחד ילך לבית, יחזק את הילדים שלו באמונה וביטחון, יעשה להם שטיפת מוח הפוך למשרד החינוך, יגיד להם, עשה שאומר, זה אנשי חינוך, זה אנשי פשע. יגיד להם, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, הקדוש ברוך הוא מגן עלינו, הם לא מבינים מה זה נפש של ילד. ילד יכול להיכנס לחרדות, לא ישום בלילה, ישמע דברים כאלה. צריך לחזק אותם באמונה וביטחון, להגיד להם, הקדוש ברוך הוא ישתר. אז אומר הרב, אומר רבנו אחידה, שאם יפגמו חס ושלום ברעות, ילקדו בעבירה. אומר הרב, אם אנחנו רוצים שעיני השם יהיו עלינו, כמו שאומר הפסוק, ארץ אשר עיני השם אלוקיך הבא, מה הכוונה? ההשגחה של השם בארץ ישראל היא חזקה מאוד, יש בו שמירה עצומה בארץ ישראל. כי עיני השם אל הקדוש ברוך הוא העיניים, זה הכל כמובן לסבר את האוזן, השגחת השם עלינו כל הזמן. אז אומר רבנו אחידה, איך אנחנו יכולים להפעיל את השמירה של עיני השם בארץ ישראל בצורה טובה? זה תלוי בנו. אומר הרב, שאם יפגמו חס ושלום ברעות, אם אדם פוגם בעיניים, רואה דברים אסורים, ילגדו בעבירה והתחזק העין של ישמעאל. שזה, אני מכיר לכם מילה מהרבנו אחידה, נחל קדומים, פרשת בראשית. אומר הרב, העין של ישמעאל, פתאום מתעורר חיזבאללה, מתעורר איראן, למה איזה בעיניים מתעוררים? העין של העבירות, של פגמי העיניים, פגמי הברית, מתעורר חס ושלום, ירצו שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם בזכות השיעור הזה ינתיק את הדינים, ויראה את כל התרסקות בעם ישראל. אבל אנחנו רואים איך מתרסקים, אומר הרב, ואם יתחזקו לשמור ראות העין, ימחה ישמעאל ויבוא גואל. רבותיי, תזכירו את הדברים של אחידה. כלומר, גאולת ישראל תלוי במחיית ישמעאל. צריך שישמעאל ימחה, הקדוש ברוך הוא ימחה אותה בעולם, תגידו אמן. אומר, ימחו ישמעאל ויבוא גואל. לכן, מה אנחנו באים לחזק, רבותיי? לא נייאש, לחזק. כמו שאמרנו, האדם מתחזק בשמירת העין, מה שיכול לחטוף. בא אחד הסטייפלר, אמר לו, לא מצליח. בחור ישיבה, לא מצליח לשמור את העיניים, לא מצליח. יצר הרע, נופל עליו, שתלט עליו. אומר לו הסטייפלר, הקדוש ברוך הוא לא מסתכל על התוצאה, הקדוש ברוך הוא מסתכל על המלחמה. השם רוצה שתמשיך להילחם. אם אתה אומר, עזוב אותך, כבר נפלתי, אני אין סיכוי שאני אשמור את העיניים. פה הקדוש ברוך הוא כבר לא שמח בזה. השם, אם אתה אומר, אני רוצה ואני אשתדל ואני אקום מחדש ואני אחטוף עוד פעם שאני יכול. ואני אצעק להשם ואני אתפלא על זה. אתה צריך כל הדרך להתפלל, כל הדרך. יש תפילה של הגאון מווילנה, לפני יציאה לרחוב, תפילה של הגאון מווילנה, תראו איזה בספרים. אומר, הנני יוצא למקום סכנת מוות. הגאון מווילנה מתפלל. סכנת מוות! עזה זה מוות! פריצות זה מוות!
אומר דוד המלך בתהילים, אין פרץ ואין יוצאת ואין צווחה ברחובות אלוהים, אין פריצות, אין צווחות ברחובות, אתה נשרף לו הנשמה מפגמי העיניים, נשרף לו הכסף. אומר רבנו הבן איש חי העין, אחרי, קחת אותי עוד עין יוד נון באדבש, מה בא אחרי העין? פי, נכון? אחרי יוד? כף, אחרי נון? מה יצא? כסף. ככה אומר הבן איש חי, אתה שומר את העיניים, אתה תקבל כסף, איך השפע. לא שומר העיניים אותיות העני. לכן, עוד פח לא באים לייאש. אומר רבי נחמן מברסלב, אם אתה מאמין שאתה יכול לקלקל, תאמין שאתה יכול לתקן. לא באים לייאש את האדם, שעכשיו יחשוב, תראה כמה, נכון, תעשה תשובה. הלוואי נזכה מהשוק הזה שאנשים יהיה להם הרהורי תשובה במחשבה, יגידו, התחרטו על מעשיהם, הלוואי. כולם פה צדיקים, אני אומר, מהשידור, מכל האנשים שמגיעים. אבל, אדם מתחזק לרצות את זה. כולנו ביחד, בוא נגיד ביחד, ריבונו של עולם. תגידו אחר, ריבונו של עולם. אנחנו רוצים שמירת העיניים. עכשיו ברגע הזה כולם פה צדיקים גמורים. אתם יודעים מי אומר את זה? גמרא במסכת קידושין. האומר, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. מקודשת, נכון? כולם מכירים פה ברוך השם תלמידי חכמים, אני לא מוסר פה שעורים ל... פה זה אברכים פה במוסי אוף. אז אומרת הגמרא, איך מקודשת? דילמה ערער בתשובה. אולי הוא ערער. אדם אומר, אני רוצה לשמור את העיניים. ערער את התשובה, אתה צדיק גמור. עכשיו שכולכם צדיקים גמורים, בואו עכשיו נבקש על המשיח. בואו שרואים, תענו עמד, תביא לנו משיח, עצקנו ברחי עוד היום. קיר ביתה טובות עליי, טובות עליי, לה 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 לה, כי גדלתם. חסדך הלאה, מה זה לא חסד שחושבים בשיעור תורה עכשיו? זה לא חסד של השם רבותיי. אה? זה חסד הכי גדול בעולם, השם בשיעור תורה, השם בבית כנסת. ברור שהגיע לנו מלעמוד בסופר. יש איזה רב גדול אחד, פעם אחת הייתי איתו, אז בבוקר הוא אמר, שתבח שמו שאני לא עובד בפח זבל, ולא מנהל סופר, ולא פקיד בנק. בא השם בעולם של תורה, יש יותר גן עדן מזה בעולם. ואנחנו עמך, עמך בצונך, לה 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 לה, ואנחנו חפצים לעשות רצונך, יא יא, יודו לשם חסדו, יודו לשם חסדו, ויודו לשם חסדו, ונפלאותיו לבני אדם, כי הסביע לי לי לי, נפש עוקקה ונפש היה מילה מילה טוב. אז אומר הרב, ואומר, כותב ככה, ראשית חוכמה, אומר לכן מי ששומר את העיניו שומר כל גופו ומקיים העולם בזכותו. אבל הכל מאמרים יפים, השאלה איך זוכים לשמירת העיניים, כמו שאמרתי, רק תפילה. אמר הסטייפלר, מה יצא לשמירת העיניים? מתפלל כל יום לפחות 100 פעמים, ככה הוא כותב באיגרת לבחור ישיבה, לפחות 100 תפילות קטנות ביום, ריבונו של עולם תן לי כוח לשמור את העיניים, ריבונו של עולם ככה תפילות קטנות. כך אומר לו סטייפלר, היום בדור הזה, אם היה היום בדור של היום, ב-20 שנה האלה עבר, היה אומר כמה פעמים, מה אתם אומרים? 10 מיליארד, לא? מה אומר כבודו? כן. עבר העיניים לראות שעה, בדיוק. יפה, הוא אומר בשם הרב פרשע, עליו השם זכותו הגענו, אמן. להגיד, עבר העיניים לראות שעה, מתחכך החייני. ועל זה אומר האבן עזרא, עליו השלום, רבנו האבן עזרא, שהוא כל החיים שלו סבל. הוא אמר שאין לו, שכל דבר שהוא נוגע לא טוב. אז האבן עזרא אמר, בדיחה, הוא אמר שאם הוא היה מוכר את החריכים, לא היו מתים. ברוך השם, אתה רואה, אבל זה, עוד פעם, מה זה בא להגיד? שהאבן עזרא, הוא הוריד כזה אור לעולם. כזה אור לעולם הוא הוריד, רבותיי, אבן עזרא, מהסבל שהוא סבל. לא סתם, תראו את הפירוש שלו. האבן עזרא, עליו השלום. אז האבן עזרא אומר על מה שאמרת. העבר העיניים מרות שעב, בדרכיך חיין. אם אדם רוצה אריכות ימים ושנים, העבר עיניים מרות שעב. שמירת העיניים, בדרכיך חייני. זוכר לה עוד הרבה אריכות ימים פה בעולם הזה שנקרא דרך. זה דרך לעולם הבא. בדרכיך חייני, אתה רוצה חיים פה בדרך? תזכה לעבר עיניי. לכן אדם יצא, כמו שהוא אמר, כל מה ישלם את הפסוק הזה, עבר עיניי מראות שם. בואו שתעזור לי, אבא שבשמיים. אדם, לכן, רב חשע עליו השלום, שמעתי מצדיק גדול. הוא אומר, אדם צריך כל יום ללמוד על זה, רבותיי. אדם שלא יעבור, יקבע עצמו, יקנה ספרים של שמירת העיניים. שמע שהורים. אדם ילמוד על זה כל יום, יתפלל על זה כל יום. לא יאמין על עצמו לאיזה דרגות הוא מגיע. לא יאמין על עצמו, רבותיי. לא יאמין.
למה? כי אומר המשנה ברורה, מה שהגמרא אומרת. ברדי יצר רע, ברדי לא. או, ברדי לא תורת אבין, אומר המשנה ברורה, על מה ברדי לא תורת אבין? לא עכשיו אם יש לך יצירה לשמור את העיניים ואתה לומד שור שנגח את הפרה, זה גם מועיל. אבל אם אתה רוצה, כמו שאומרים, ישיר נגד היצר רע, עבודה ישירה, תלמד מוסר על הנקודה שבה אתה נופל. ככה כותב רבנו הרב יצחיים. לכן הרב יצחיים קיים את זה, ברוך אומר ועושה. דבר, מקיים. הרב יצחיים אמר, כתב את זה, ומה הוא עשה? חיבר ספר על שמירת הלשון. למה? אומר חייב, שילמדו בזה כל יום, אדם יזכה. לכן אתה צריך, מי שלא לומד כל יום על שמירת העיניים, אין לו סיכוי רבותיי. אולי קצת פה ושם הוא יתחזק. למה? כי הלימוד הזה מעורר את הרצון. מעורר רצון, וכשאדם רוצה, אין דבר עומד בפני הרצון. שמעתי דבר נפלא. אומר האדם, הוא הולך לפי הרצון שלו. עכשיו מה קורה? היצר רע מכניס באדם רצונות רעים. כל הזמן היצר רע עובד להכניס לך רצון רע. תפגום בעיניים, תקום מאוחר, אל תלמד תורה, ביטול תורה, דבר לשון הרע. זה רצונות רעים לדבר רע, לעשות רע. ואדם הולך לפי הרצון, מה קורה? כל אחד יש לו רצון טוב, אבל הרצון הטוב הוא פחות מהרצון הרע. אם אתה מגביר את הרצון הטוב, על זה שאתה לומד, ואתה מתפלא על זה, אתה זוכר בסופו של דבר לבטא את הרצון הרע, ואתה נהיה כולך לפיד אש, קודש קודשים. אז אומר הרב, עד פי תורת הנסתר, ישנם הרבה תיקונים הנעשים על ידי שמירת העיניים. עכשיו מתחיל הקיץ, בישיבה תמיד היה מורנו ורבינו הרב רובן שהרבן עליו השלום הורי ורבי, בקריית ירושלים, שהיה קודש קודשים מהצדיקים הגדולים, שלא הכירו אותו עליו השלום, לא הכירו אותו, לא ידעו לאיזה דרגות הוא הגיע רבותיי. אז הוא עליו השלום היה תמיד מתחיל את הקיץ בשיחת מוסר על שמירת העיניים. והתלמיד הולך בדרך רבו, אני אומר את השיעור, גם כן, כמו שמורנו מורי ורבי היה אומר עליו השלום. אז הוא אומר כמבואר בספרים, שלושה צבעי העין הם כנגד שלושה אבות. אומר הרב, יש לנו בעין שלושה צבעים כנגד שלושה אבות. והבת העין היא כנגד השכינה, המשתתפת עם האבות. והעין יש בה שם הוויה, אומר על פי הסוד יש בעין שם הוויה בכמה אופנים. ותבינו איזה עוצמה זה העיניים רבותיי. לא סתם הגמרא אמרה סומה, חשוב כמת. כל החיים מתבטא בעיניים, תביא לעיוור צלחת מסודרת עם שניצלים, עוף בגריל, אורז, הכל יפה, תביא לו צלחת, הכל, איך אומרים, אחד עם השני מבולגן, הוא אוכל, לא משנה לו. יפה, ארבעה, כמו שאמרתי, אחד מהם הסומה, יפה. אחד מהם זה הסומה, ודאי. בספניון או בלי? יש הכוח הרב, תודה רבה, תהיה בריא, תהיה בריא. בספניון או בלי? שהכל נהיה בלברו. ממלא עם זה מה שאתה אומר, תשמע עכשיו מה כותב רבנו הבן ישחי, שקוע כבודו, על המים. רבנו הבן ישחי אומר, אומר רבנו הבן ישחי, עיקר ההנאה בעולם הבא, זה בעין! שנהנים מזיו השכינה, ואחרי אדם שלא שומר את העיניים שלו, איך יזכה להתענג מזיו השכינה? אז הוא אומר הרב, על ידי ראייה אחת מתקן ומקלקל כמה עולמות! כמה עולמות מתקן! כותב, לכן האדם רבותיי, התפלא על זה כל יום, אני אומר עוד פעם, כל מה שאני מחזק על שמירת העיניים זה בשביל שמה? שאדם יהיה לו חשק להתפלל על זה. כי האדם צריך לדעת, יש דברים שאתה יכול לעשות אותם במהירות. דוגמה, אדם מקבל על עצמו להניח תפילין. מתחיל להניח תפילין. תראו לי אדם שאמר, אני מתחיל לשמור את העיניים, זהו על 120, שמור את העיניים לגמרי. יש דבר כזה? הלוואי אם היינו מצליחים כמו תפילין. אם ככה, אז כולם לא שומרי העיניים. מה צריך מי שמתפלל על זה זוכר? היה בבא אלעזר עליו השלום, שאלו אותו, אמרו לו, הרב, איך זוכר שמירת העיניים? אמר לי, רק תפילה. למה? כי רבנו אורחיים הקדוש כותב בפרשת קדושים. הוא אומר רבנו אורחיים הקדוש, שעל הפסוק שם, הוא אומר, ולא כמעשה ארץ מצרים, אז שם הוא מביא שם רבנו אורחיים הקדוש, הוא אומר שהאדם, שהיצר הרע של פגם העיניים, של פגם הברית, אומר, אפס כוח הלוחין. אומר הרב, אפס כוח הלוחים. בזה אין שליטה, יצר הרע משתלט על האדם, אדם לא שולט בעצמו. לא שולט, אני לא יודע איזה סיפורים מגיעים אלינו. אנשים, תלמידי חכמים, נופלים בדברים חמורים, לא איך? למה הוא לא התפלל על זה? כמה אתה חייב את העזרה של בורא העולם בנקודה הזאת? תפילין, כל אחד יכול להניח תפילין. מה, מניח תפילין, מה להניח תפילין? כמה חילונים, היום חיילים של היום, באו אליהם, קבל עצות לך תפילין, קיבל תפילין. תגידו שמור את העיניים? מה קרה? למה?
אפס כוח הלוחם! אתה צריך לדעת רק תפילה על זה. אומרת הגמרא במסכת ברכות, אלמלא הקדוש ברוך הוא קידושין, סליחה, אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול לו. אומרת, התחלה של הגמרא זה בכל יום ויום, בקידושין עמד א', בכל יום ויום יצרו שאתה מתגבר עליו, כל יום! היצר לא נח, אין אתמול, אתה צריך כל יום תפילה כנגד היצר, למה היצר כל יום בא? כל יום היצר בא, אתה לא תבוא? אתה בעדיים שלו באופן אוטומטי. לכן כל יום אתה קם בבוקר, כל יום כל תפילה על שמירת העיניים. אתה צריך למכה את העבודה על שמירת העיניים, רבותיי, מי שיזכה, אמרנו הרב רובש הרבני עליו השלום. אמר כל הצדיקים זכו למה שהם זכו, מתיקון העיניים. ילך הרבי מתיא בן חרש, בכפר שם, איפה שנמצא, בכפר של דרוזים, אין שם סכנה, הייתי שם לפני חודש. הרב סבא מוצפי עליו השלום שלח את כל האנשים שהתלוננו בפניו שלא צריכים לשמור את העיניים לרב רבי מתיא בן חרש. למה? מה זה שהוא עשה? ששרף את העיניים שלו בשמירת העיניים. רבנו עבדיה יוסף, זכותו יגענו אמן רבותיי, ידע את כל התורה בעל פה, היה לו זיכרון בכל התורה בצורה שאי אפשר לשער ולתאר, בא לפעם אברך, אמר לו כבוד הרב, למה אני לא זוכר כלום כמוך? למה? אמר לו הרב עובדיה עליו השלום, כתוב ולא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחרי, מה ההמשך? למען תזכרו. אתה רוצה זיכרון בתורה? שמירת העיניים. ככה אמר לו הרב עובדיה עליו השלום, ולא תתורו למען תזכרו. הבא בא אל עזר, שאל את הרב עובדיה עליו השלום, אמר לו הרב, איך זכית שכל הבנים שלך תמידי חכמים? איך זכית? אף אחד לא פרק עול, אף אחד לא הלך נהיה חילוני. היום תראה, היום רבנים שלא מסכנים, כמעט אין בית מסכן אשר אין בו מת. אין בית, כמעט אפילו רבנים, גאוני הדור. אז זה הבן שלו נפל, זה הבת שלו הלכה נפלה. איך זכה הרב עובדיה, בנייך כשתי נסתים? אמר לו הרב עובדיה לבבא אלעזר, אמר לו, מתנה משמיים, קיבלתי מתנה משמיים. הבבא אלעזר אמר לו, הרב, אין מתנות. בעולם הזה עשית טוב, קבל טוב. יש סיבה לכל תעלול. הרב עובדיה ניסה להתחמק, ראה שלא הצליח, אמר לו אני אגיד לך מה הסוד. ואז סיפר לו הרב עובדיה עליו השלום, אמר לו שהוא היה אב בית דין בתל אביב, אז היו מגיעים זוגות של חילונים מתגרש והיו מגיעות לא צנועות, אז הוא היה לוקח דפים ומצייר ציורים. עכשיו מה היה קורה? אנשים לא היו נפגעות שהוא לא מסתכל עליהם, כי הם היו חושבות שהוא כותב את מה שהן אומרות, את הטענות. והרב עובדיה, הוא אמר שאם הוא לא היה עוסק בתורה הרבה, הוא היה יוצא צייר מספר אחד. ככה אמר עובדיה עליו השלום, צייר מספר אחד היה יוצא, למה? הוא היה אלוף בציור. אז הציירים הפסידו, אנחנו הרווחנו עולם התורה. היה יוצא מספר אחד. והוא היה, עכשיו אשתו של הבבא אלעזר סיפרה את זה בשבעה של הרב עובדיה לבנות שלו. הבנות שלו אמרו, עכשיו הבנו למה אבא היה בא עם ציורים. אומר, האבא מאבד לי עם ציורים. אומר, לא הבנו מה קרה, האבא כל היום לומד תורה, מה קרה לצייר? שברו את זה, כנראה ידעו. מעניין, באמת מעניין לראות את אומר איפה הציורים שמכירו אותם. אז זה רבותיי כוח, תראה מה זה הרב עובדיה, אדם זוכר. אשרי איש שיראה את השם, ההולך בדרכיו. בניך, אומר, משיך המזמור, כי שתילה זה דין. אדם רוצה יראת שמיים, יראת שמיים. איפה יראת שמיים? יראת שמיים זה בעיניים, יראה מלשון ראייה. יראה מלשון ראייה, אז אומר הרב, כל דבר צער שאדם סובל בשביל אותו עניין, כותב בספר חסידים, כל צער שאדם סובל בשביל שמירת העיניים, הוא מדבר על שמירת העיניים שם, בסימן תף צדיקי. אדם סובל, רוצה להסתכל, לא מסתכל. מה זה סובל? הנשמה נהנית, הגוף סובל. הגוף רוצה רע, הנשמה רוצה טוב. הוא משתדל, הוא נלחם. עושים טובה לזרעו, אומר ספר חסידים. ספר המידות, כותב שם הרב ברסלב עליו השלום, אומר מי ששולט, מי ששומר את העיניו, לא יצאו בניו לתרבות רעה. מי לא צריך הבטחה כזאת בדור שלנו, רבותיי? מי לא צריך הבטחה כזאת? מי לא צריך הבטחה שבניך לא יצאו תרבות רעה? אומר הרב, תעבוד על שמירת העיניים. אחד מהצדיקים עליו השלום, הוא אומר, כל מה שרוצים מעולם התורה, אני לא זוכר מה השם שלו, אבל שמעתי את זה בוודאות. הוא אומר, כל מה שעושים לעולם התורה, כל הגזרות, גיוס האלה, כל זה, ודאי שהם רשעים ומגלגלים חובה על ידי חייו. כן, זה ודאי. אבל מה הסיבה שהשם עושה את זה לנו, דרכם? אומר, כי, ככה שמעתי מאחד הצדיקים, אומר, כי השם רוצה תורה בקדושה ובטהרה. יש הרבה תורה! השם רוצה שימדו תורה בקדושה! בקדושה, תורה מסכנים, אנשים מסכנים, לומדי תורה, מזלזלים בעניין של שמירת העיניים. לא מקפידים על שמירת העיניים, שמירת הקדושה, שמירת הטהרה, הנשים שלהם הולכות עם פאות על הרגליים. עוד פעם, לא נכנס לנקודה עכשיו, מותר, אסור. גם מי שלובש פאה, ודאי שאני אומר שאסור כמו הרב עובדיה עליו השלום, כן, אבל אני לא נכנס לנקודה, יש כאלה שטוענים, כבודם כמו מונח.
אבל גם רב שטוען שמותר, ודאי שמדובר על פאה שהיה פעם כמו קש. כן, אז לפחות שעושים פאה צנועה. שמה פאה. הרי שמירת כל העניין של הצניעות, רבותיי, זה בשביל שאדם לא יגיע ידי עירור. אומרים אנשים עידים שעושה להם יצר רע הפאות האלה של היום. אז מה, מה? בוא נגיד שבהלכה זה מותר. מה יעשה עם השכנים שנלשנים באשתו? מה יעשה? איפה הוא יביא? צניעות זה לא רק... הבבא סאלי עליו השלום, שתבינו רבותיי, הבבא סאלי פעם ראה את החתן שלו שאחרי בית הכיסא הוא לא נותן ידיים, לא יודע עדיין אחרי בית הכיסא, אחרי השירותים. אמר, למה אתה יודע, סליחה, לא יודע עדיין בכלי. עכשיו הרב אומר לי, הרב השלום פוסק, לא צריך בכלי, לא צריך בכלי אחרי בית הכיסא. אבל מה יש פוסקים שמחמירים? אומר, צריך כלי, כל הנטיית ידיים זה בשביל קדושה וטהרה. אז הוא אמר לו, הרב, מה אתה רוצה? הרב עובדיה אומר שלא צריך בכלי, הפוסקים אומרים שלא צריך, אני לא עושה, לא מחמיר. אמר לו, בבא סאלי, תדע לך, כל דבר שקדושה וטהרה תחמיר. מים זה קדושה, יכול להיות, מה אומר, והתקדישתם אלו מים ראשונים, והייתם קדושים מים אחרונים, קדושה זה מוסיף, תוסיף. עדיין בדברים, בפסח הולך מחמיר, מהדר. תחמיר בקדושה, תחמיר בטהרה, ואין צריך להחמיר. אני אומר לעצמי, רבותיי, לא מוכיח אף אחד בשם כולכם צדיקים, מי אני בכלל לא מתחיל? אני רק ביחד מתחזקים. זה מה שקראתי, מעשה יפה רבי נחמן מברסלב. הוא אומר שהוא החזיק את המצה בפסח. היום יום הולדת שלו בלילה. זכותו יגענו אמן, שיפעל שם משיח, תגידו אמן. כל הצדיקים, כולם. אז מסופר רבי נחמן מברסלב, ראיתי היום בספר סייר עשר וקודש, הוא אומר שהוא תפס את המצה השמורה. אמר להם, מצה השמורה! מה זה מצה השמורה? שמירת הברית! זה מצה השמורה! מצה השמורה, שמורה, שמורה! והוא הולך פוגע מעיניים. לכן צריך לדעת איפה להחמיר, איפה לעשות, לשלב את החומרות. יש דברים שצריך להחמיר בהם, יש דברים שלא. לא, כבוד הרב, אין בעיה, לפי ההלכה בדקנו, ואין בעיה בישיבה מעורבת, אחד אומר לי, כבוד הרב. מה זה בעיה? תחמיר! מה שאתה יכול להחמיר, תחמיר, אין בעיה. גם אין בעיה בהרבה דברים. אז למה אתה מחמיר בדברים אחרים? אין בעיה, הרי לא שמישהו היה לפי ההלכה, בדקנו את זה. אני כתבתי על התשובה שלמה בהלכה. בגלל שאותו אחד אמר לי, 12 עמודים. יש בזה בעיה מאוד גדולה. מאוד גדולה. לישיבה מעורב, בכל הפוסקים. כל הנקודה הזאת, אם באמת יש בעיה, כי יש כאלה טענות היום שאומרים, אין בעיה בישיבה מעורבת, אם לא רוקדים, אין בעיה. כתוב בפוסקים שכל זה מדובר, דווקא אם, אם, זה, אם אין חשש עירור, מישהו יכול, מי יכול לבוא ועל הגב שלו לקחת שאף אחד לא יערר בישיבה מעורבת היום? מי יכול לקחת זה על הגב שלו? לכן רבותיי, כותב הספר חסידים, אומר, כל דבר צער שאדם סובל בשביל שמירת העיניים, עושים טובה לזרעו. ומשנה מפורשת במכות, כן, ומה אדם שנפשו שאדם קצה ממנו? כמו שהגמרא אומר, לא תאכלו על הדם, אסור לאכול דם, דם של, של חיות או עופות. אז אומרת הגמרא, הפורש ממנו מקבל שכר. גזל ועריות שנפשו של אדם מתאווה להן מחמדתה, הפורש מהן, על אחת כמה וכמה, ושוב אני חוזר, לא להיחלש מהשיעור הזה. צריך לדעת, אומר להיות בקיא ברצו כתוב באריזה, להיות בקיא בשוב. אם אתה, יש התחזקות ויש התעוררות, אדם צריך להתחזק. לרצות את זה, אבל אחד ושלום נפל, לא ייפול לעצבות, תראה מה עשיתי, יעשה תשובה, בלי עצבות, בשמחה, יתחזק מחדש, יקום מחדש. אי אפשר לעשות תשובה מתוך העצבות, רבותיי. העצבות מפילת האדם, רבנו החידה כותב, אומר היצרה לא רוצה, אריזה, סליחה, היצרה לא רוצה את העבירה, היצרה רוצה את העצבות שאחרי העבירה. אם אני מודע את זה, רבותיי, היצרה מקבל דיכאון ממנו כבר. מקבל דיכאון. תן חיוך, הכל לטובה, אתה אשריך. מקבל דיכאון יצר רע. למה? אתה תחזק בשמחה בשביל האבא. ומה צריך להתפלל על זה? למה? כל חיסרון, אמר רבי רבינו עליו השלום, כל חיסרון שאני רואה, או שלא יתפללו על זה בכלל, או שלא יתפללו על זה מספיק. למה אתה נופל בשמירת העיניים? אומר לך הקדוש ברוך, עשה לך עוד תפילות. אם היה לך מספיק תפילות, לכן תמשיך עוד להתפלל. דוד המלך היה מבקש העבר עיניים מראות שווא. סיפר הבן של רבנו החפץ חיים, שבגיל 90, החפץ חיים כל יום היה יושב, היה עושה חשבון נפש בחדר. אז בגיל 90 הבן שלו שם את האוזן מאחורי הדלת. ומה הוא שומע אותו מתפלל? ברוך הבא. שומע אותו אומר, ריבונו של עולם, תעזור לי לשמור את העיניים. חפץ חיים בגיל 90. מתפלל על שמירת העיניים, רבותיי. מי הגבר שיגיד שהוא לא צריך להתפלל על שמירת העיניים? מי הגבר? הוא כמה אומר הפסוק. אתה צריך כל להתפלל על זה, כל יום, אל תעמיד בעצמך. אני אמרתי באיזה שיעור שמסעתי לבני ישיבות,
הלוואי שהחידוש הזה אמיתי בשמיים, אבל אני אולי התחזקו מזה אנשים. כתוב אין אפוטרופוס לעריות. אז אמרתי, אדם שמתפעל לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא נהיה האפוטרופוס שלו. מה הכוון אין אפוטרופוס? אין שומר! אין מי שיכול להגיד לך, אני אשמור עליך, אין! אבל אם אתה מתפעל להשם, שמור עליי! השם ישמור עליך. כמובן, עם ההשתדלות, עם הגדרים, בסייגים. אדם יראה מה מפיל אותו, אל תיגע בויד, זהו, אל תיגע. אתה רואה, אתה נופל, אל תיגע בדברים שמפילים אותך. הוא אומר, מה, איקה דרכה אחינה פושעו? אז אומר הרב, בספר מזור ותרופה, הוא כותב פה, הוא אומר, הנה דע לך ידיד נעים, מביא את זה מאחד מגדולי הרופאים, כי הרהורים רעים ומחשבות זימה יסובבו לאדם תחלואים רבים ורעים, כמו שבר עורקים ושבר מים. תראו מה רופאים אומרים. למה אני אומר את זה? כי החילונים שומעים גם את השידור הזה, במקום התמה, אבל מה נעשה? לפחות יש שעורי תורה שם, אסור לגעת במקום הזה. אבל למה אני אומר את זה? כי חילוני שומע שמירת העיניים. יש הרבה ראיות היום שכל המצוות שכתובות בתורה, דוגמה, בשר וחלב, הוציאו מחקרים שזה מביא מחלות מסוימות עלינו, מי שאוכל בשר וחלב ביחד. ומצאו מחקרים שדווקא יהודים לא חולים במחלות האלה. יהודים ששומרים, רוב העם ישראל שומר על בשר וחלב. וגם יש עוד מחקרים, זה הרב זמיר כהן שקריא גם מביא את זה בספר שלו, שהברית מילה, אז מי שמשאיר את החלק של הברית מילה, שלא קורטים את העולה, זה מביא מחלות לא עלינו. ויש, הרופאים אומרים, דווקא ביום השמיני, אז אומר אותו דבר השמיר, על קדושה והתארה, הרופאים אומרים, זה הרמב"ם, מיין כמו הרמב"ם, אומר, זה דבר שמביא לאדם הרבה, הכי הרבה חולאים, כמו שהוא אומר. האלף מתים מגילוי עריות, אתה שומע בידו בדום לב, שבוע אצלם, אתה צריך להיזהר בקדושה. השם מזכה אותנו בעזרת השם, נזכה להתחזק תמיד רבותי עם ישראל, נזכור כמו שאמרנו בהתחלה שחודש ניסן, ראש חודש ניסן זה אומר היסוד ושורש העבודה יגיל וישמח מאוד, ואמרנו בתחילת השיעור שה-12 הימים הראשונים של חודש ניסן זה קובע לאדם את כל החודשים, ככה קובע בני שכר, כל החודשים שיהיו, א' ניסן כנגד חודש ניסן, ב' כנגד יר. לכן האדם מנצל את הימים האלה, להתפלל כמו לקדוש ברוך הוא, שיזכה לישועות בימים האלה, ונזכה בעזרת השם לגאולה ברחמים. הקדוש ברוך הוא יגאל אותו, נביא משיח, צדקנו ברחמים, ויאמר די לצרותינו, וכן יהי רצון ונאמר אמן. חזקים וברוכים.